השן שלך עם אודם? את רוצה להגיד לי שכל הסרטון הזה אני עם אודם על השן? הוא מתבהר, הוא לעצמי, אני אומר לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. זה יהיה אחד מהסרטונים שאני חופרת ומדברת, כי אני חושבת שזה גם סרטון שחשוב שיהיה בערוץ, ולא רק מדריכים וקישוטי ציפורניים וכל מיני בעיות שאנחנו מתמודדות איתם תוך כדי עבודה. הסרטון הזה בעצם מדבר על משהו שהוא לא מובן לי. אני לא מבינה איך מעסיק יכול להעסיק מישהי מקצועית, בונת ציפורניים מקצועית, וגם לשלם לה שכר נמוך וגם להשפיל אותה. זה יכול להיות ספר, זה יכול להיות מכון שמעסיק כמה בנות, והשפלות האלו לבנות האלו זה משהו שהוא לא נתפס אצלי. איך בכלל בן אדם יכול להשפיל בן אדם אחר? איך? למה? על מה ולמה? אני קיבלתי כמה הודעות בחודשים האחרונים על דברים מהסוג הזה. בנות שעבדו במכונים של לק ג'ל בצורה מהירה, והם חוו שם השפלות ברמות מאוד קשות שפשוט גרמו להם לפקוט. וגם קיבלתי הודעות מבנות שעבדו במספרות מסוימות, וקיבלתי באמת אתמול הודעה כזאת, ואמרתי, מכיוון שיש כל כך הרבה הודעות ואני די חוזרת על עצמי בהסברים ובמה שאני חושבת, חשבתי באמת להכין סרטון על כל הדבר הזה, במיוחד לכל אלו שיוצאות מבתי ספר ומחפשות עבודה ובאמת הולכים למקומות האלו ומנסות ככה להתמודד עם הקשיים בתחום ועם הקשיים מול המעסיקים שמעסיקים אותם. אז בואו נשמע הודעה אחת שקיבלתי אתמול שהיא פשוט מזעזעת, פשוט מזעזעת. היי רחלי, מה שלומך? אני מדברת אלייך מתוך כאב שהרגשתי היום. היום התחלתי לעבוד בבנייה אצל מעצב שיער שקוראים לו, אני יחסוך לך ואני לא אגיד את השם שלך, הוא יושב בקניון וגם אני לא אגיד איפה, באיזה עיר. הוא אמר שהוא ישלם מסחר של 29 שקלים לשעה. הוא נתן לי שולחן ובא אליי לקוחה לבנייה. עכשיו אני קצת הרגשתי פחד, והפחד הזה לא מקדם אותי, ועוד יותר הרגשתי פחד שהתחלתי לעבוד ואשתו ועוד שתי בנות מקצועיות ישבו לידי, כמו שאומרים על הראש שלי, ישבו על הראש שלי, וזה הלחיץ אותי עוד יותר, ופשוט הידיים שלי לא יכלו לתפקד. הרגשתי משותקת, הם תמיד נכנסו לי בעבודה, תבינו, היא עובדת מול לקוחה ומתערבים לה. הרגשתי משותקת, הם תמיד נכנסו לי בעבודה וזה הפריע לי מאוד, ובסוף הוא, הספר, קרא לי לצד ואמר, העבודה שלך לא מקצועית, ולדעתי שהלקוחה שלך עברה לבונה ליותר מקצועית. כנראה הם העבירו את הלקוחה לבונה אחרת. עכשיו, מה שאני הבנתי ממנה, שהייתה שם עוד מישהי שהיא פדיקוריסטית, אז הלקוחה עברה אליה לעשות את הפדיקור, ואז היא אמרה לה, טוב בואי אליי, אני כבר אמרח לך את הלק ג'ל. היא עשתה לה את המריחה אחרי שאני עשיתי את העבודה הכי קשה, אבל הוא לא רצה להבין את זה, הוא זה הספר. הוא פשוט אמר לי, אם את רוצה להמשיך אצלי, אז אני אתן לך אנשים ברמה שלך. כאילו, מה היא צריכה לחוות? איזה מין השפלה זאת? מה זה אנשים ברמה שלך? אם היא לא מקצועית מספיק והיא לא עובדת טוב, אז על חשבון הגב שלה ועל חשבון הלקוחות שלך? כאילו, אם היא לא מספיק טובה, אז מה אתה מעסיק אותה בכלל? למה היא צריכה לתת שירות ועבודה ללקוחות שלך? כאילו, לא אכפת לך מהלקוחות שלך? או שאכפת לך יותר מהכסף? גם להשפיל אותה וגם להוריד לה בשכר? אני אתן לך אנשים ברמה שלך. אני מאוד נפגעתי ויצאתי משם עם דמעות. אני לא יודעת מה לעשות. המילים שלו נתנו לי להאמין שאני לא מועילה לכלום. הבנות שם עשו הכל בשביל שאני אצא משם מושפלת. אני רק מתחילה, והם דיברו עליי ממש לא יפה.
מה אני אעשה, לעזוב את התחום או לספוג השפלות או להמשיך לעבוד אצלו בסכום מאוד נמוך בגלל שאני לא ברמה מספיק גבוהה כמו שהוא אומר לעבוד עם לקוחות המפונקות כמו שאומרים. הן לא מפונקות, מאמי. אני מדברת אליך מתוך כאב, תעזרי לי מה אני עושה. קודם כל זה מזעזע אותי. אני מאוד מקווה שתיכנס יום אחד לסרטון הזה, אני אתן לו איזה טייטל שקשור לספר, כדי שאולי תיזכר בדבר הזה שגרמת לבחורה המסכנה הזאת, ואתה פשוט צריך להתבייש. פשוט להתבייש. אם אתה מעסיק מישהי, מעסיק עובד, עובדת, ואתה לא מרוצה מהעבודה, אומרים יפה, שלום, אנחנו לא מתאימים, זה לא מסתדר ביחד, בלי להעליב, מבלי לפגוע בנפש של הבן אדם. בונה ציפורניים שהיא בתחילת הדרך, הדבר שהכי שברירי אצלה זה הביטחון. הכי שברירי. זה לא העבודה. העבודה מול לקוחה, גם אני הייתי כזאת בתחילת הדרך, גם אני הייתי מאוד שברירית וחסרת ביטחון לחלוטין, אבל יכולתי להסתדר מול הלקוחות שהגיעו אליי הביתה, כי הלקוחה הייתה מתקשרת, נשבר לי וזה, ואני יודעת שהעבודה שלי לא טובה, אז הייתי אומרת לה, לא קרה כלום, מאמי, תבואי, אני אקבל אותך בכל שעה, אני אתקל לך ללא תשלום, ממש עבדתי בחינם, לא הייתה לי שום בעיה, ידעתי להסתדר עם הלקוחות והכל בחיוך. אבל שמישהו יבוא וישפיל אותי ליד אנשים, למה? על מה ולמה? למה? עכשיו, אני כזה מפחדת להגיד את זה, כדי שמספיק הפגיעה שנפגעת, אני כאילו, קשה לי אפילו להוציא את זה, אני סוג של כועסת עלייך. אם הוא היה מתנהג אליי כמו שהוא התנהג אלייך, ואני יכולה להגיד לך, גם אם הייתי בתחילת הדרך, דקה אחרי שקיבלתי תעודה ויצאתי מבית ספר, הייתי הופכת לו את כל השולחן במספרה שלו ויוצאת מהמקום. אני אתן למישהו להשפיל אותי? את תתני למישהו להשפיל אותך? על מה? על מה? על הכסף שהוא נותן לך? זה לא שווה. כי בסופו של יום, הביטחון שלך, ראית מה רשמת לי? שאת חושבת אפילו לפרוש מהתחום. תראי לאן, לאיזה מקומות זה יכול להוביל אותך בתור בונת ציפורניים בתחילת הדרך. כמה בעיות יש לנו בהתחלה? יש לנו להתמודד עם הבעיות בעבודה. כשאנחנו יוצאות מבית ספר, אנחנו לא מושלמות בעבודה, אנחנו צריכות הרבה פרקטיקה ומיומנות להגיע לעבודה טובה, לעבודה שגם אנחנו עושות אותה במעט זמן. תוך שעה אנחנו מסיימות את העבודה, אנחנו צריכות להשיג לקוחות, אנחנו צריכות להעשיר את השולחן שלנו בקישוטים ובידע, ידע זה כוח. אנחנו לא לומדות בבית ספר את הכל, יש המון דברים שאנחנו לומדות ככה בהמשך, גם מבחינה תקציבית וגם מבחינה של זמן. אז עם כל המכלול הזה של הדברים שאת צריכה להתמודד, הדבר הכי שברירי שיכול לשבור אותך זה אם מישהו יבוא ויפגע בביטחון שלך. יש לנו את זה גם עם לקוחות בתחילת הדרך. מספיק ששתיים ירימו טלפון ויגידו לך, קמתי בבוקר ואין לי ציפורן וזה עבודה מגילה עשית לי, ואני מקבלת כאלו תגובות של בונות ציפורניים ששולחות לי את ה-SMS'ים של הלקוחות שלהם, ואיך הן נשברות ואיך הן בוחות ואיך הן לא יודעות מה לעשות. אז את צריכה מישהו שישפיל אותך במספרה שלו? אני רוצה להגיד לך משהו, יש הרבה ספרים ומספרות כאן באזור, אני נמצאת ברמת גן, שככה מדי פעם מצלצלים אליי ושואלים אם יש לי איזושהי תלמידה שמעוניינת לעבוד אצלם. עכשיו, העבודה במספרה מתחלקת לשניים. אז האופציה הראשונה באמת שאת מזכירה איזושהי פינה אצל הספר, ואז את עצמאית לחלוטין, אין לך בעל הבית, הוא לא יגיד לך מתי לבוא, מתי לא לבוא, כי הוא את הכסף שלו מקבל ממך. מבחינת הסחירות, הפינה שאת משלמת, שזה כולל הכל, זה כולל את החשמל, זה כולל את המים, זה כולל הכל. הוא לא יבוא ויגיד לך, תני לי תוספת גם על זה. אתם מסכמים מראש. בכלל, 3 חודשים ראשונים, 0.5 שנה ראשונות, אפשר לשבת עם הספר ולהגיד לו, תקשיב, אני חדשה אצלך. לא כל לקוחה שלך תרצה ישר לעבור אליי. הן רוצות להכיר אותי, אני מכינה קפה, אני מסתובבת במקום, אני יושבת כמה שעות, בינתיים אני רק מוציאה כסף. אז מן הסתם תבוא קצת לקראתי. ושמעתי הרבה מאוד ספרים שבאמת מבחינת ההשכרה של הפינה במספרה שלו, הם מאוד באים לקראת הבונות ציפורניים בהתחלה ולא גובים את המחיר שהם רצו מלכתחילה.
אז הוא כן אופציה שכן ניתן לעבוד, ואז בעצם את בעל הבית לעצמך, את יכולה גם לבוא ב-12 בצהריים. הוא מבחינתו פחות אכפת לו, כי הוא מקבל את הכסף ממך, הוא נתן לך את הפינה שלך. למי שכן אכפת ומי שכן יישב לך על הראש ומי שכן יתרטר אותך, אבל לא ישפיל אותך, זה ממש לא. חתיכת חוצפן, את יודעת, אני קראתי את ההודעה שלך ועוד הרבה הודעות כאלו, ואני פשוט לא מצליחה להבין איזה חצופים הם שהם יכולים להתנהג ברמות כאלו. אבל אנחנו המטומטמות, תסלחי לי, מי שמאפשרת דבר כזה ולא הופכת באותו רגע את השולחן ואומרת לו, תתבייש לך, מה, קנית אותי בכסף שלך, בגרושים אלו שאתה נותן לי? נראה לך שאני אמשיך לעבוד פה? לך תחפש לך מישהי אחרת. והלוואי שכל אחת תעשה כזה דבר, שלעולם לא יהיה מצב שהם יתייחסו לבונת ציפורניים כמו לאיזה סמרטוט רצפה. עכשיו אני לא זוכרת איפה הייתי. אני אומרת לכם, אני קוראת את ההודעות האלו, אני לא מצליחה להבין, אני יודעת שאני חוזרת על עצמי, אבל באמת אני לא מצליחה להבין מאיפה החוצפה להשפיל בונת ציפורניים. וכן, תוך כדי זה החפירה נזכרתי. אז האופציה השנייה באמת זה לעבוד. לעבוד תמורת שכר, או להתחלק 50% או 60-40%. ואז בעצם הצוג של כפופה לספר, אבל זה עדיין לא מקנה לו את הזכות לדבר אלייך איך שהוא רוצה. את באה לעבודה כי מן הסתם הוא רוצה את הכסף שלו, כי הוא לא מקבל כסף אחר. אז באיזשהו חלק הוא צודק. את באה, את עובדת, או שאת מתחלקת איתו, או שבעצם את עובדת תחת שכר מסוים. השכר זה החלטה שלך מראש. אי אפשר להגיד לו כן, ואחרי זה להגיד הוא לא משלם לי הרבה. כי יכולת באותו רגע להגיד לו לא. אבל גם לשלם את המעט ועסקן וגם להשפיל, זה לא. ולגבי האחוזים, 60-40, 50-50, בדרך כלל זה מה שהולך, אני לא ממליצה לא את זה ולא את זה. אני במקומך פותחת עסק חדש, לוקחת הלוואה. זה בדיוק כמו שעכשיו אני אפתח עסק ואני אקח חנות בעיר, ואני ממלא את המקום בסחורה, ואני משפצת טיפה, ואני מביאה את כל החומרי העבודה שלי ואת השולחנות וכל מה שצריך, פותחת את הדלת ואני מוכנה לקבל לקוחות. זה בדיוק אותו דבר. והסכום הזעום הזה שמשלמים במספרה על פינה, אפשר להתמקח על זה, אפשר להגיע למסע ומתן. אבל אם הוא ייקח לך חלק מהרווחים שלך, את פשוט עובדת בשבילו. את לא תראי כלום בסוף החודש. ויותר מזה, אם את עובדת בשבילו, שהוא נותן לך משכורת לפי שעה, זה גם לא שווה לך. כי זה גרושים ביחס למה שאת היית יכולה להרוויח לבד. בשביל מה נכנס לתחום? בשביל לעבוד אצל מישהו? טוב, אני מתנצלת. גם המצלמה לא יכולה לספוג את כל הכעס שלי. סתם. פשוט נגמרה הסוללה. אז החלפתי ועשיתי הפסקה. אז התחלתי ככה לספר, אני לא יודעת אם התחלתי, אבל אני אמשיך. גם אני בדיוק מאותו מקום הגעתי, בדיוק מהכיסא הזה, אז אני יודעת על מה אני מדברת. יש לי סרטון בערוץ שקראתי לו איך התחלתי, איך מתחילים ממשיכים. ובדיוק מהמקום הזה באתי ממקום שאין לי, אין לי כסף, וסיימתי בית ספר ולמדתי, ואני צריכה עכשיו לאסוף לקוחות, וקיבלתי המון הצעות ממספרות לבוא לעבוד אצלם. זאת אומרת שהביקוש במספרות ובמכונים לבונות ציפורניים הוא מאוד מאוד גדול. אין מה לחשוש מלעזוב את המקום הזה וללכת לחפש מקום אחר. אבל אם אתן רוצות, לא רק את שכתבתי, אם אתן רוצות עצה שלי מה לעשות, קודם כל ברור לעזוב מקום כזה, להפוך לו את השולחן ולצאת מהמקום הזה לגמרי, בלי אף מילה מיותרת. כאילו זה כל כך מגעיל להתנהג ככה בצורה כזאת, חסרת תרבות וחסרת כל היגיון, שיש לו את החוצפה הזאת לדבר לבונת ציפורניים כאילו איזה סמרטוט רצפה. ואתם יודעות מה? זה גם לא משנה באיזה מקום עבודה. לאף אחד בעולם אין את הזכות לבוא ולהשפיל אותך כי את עובדת שלו. אז זה דבר שזה לא מקובל בכלל, פשוט לא מקובל. גם אם נקבע ברעב, אנחנו לא ניתן לאף אחד להתייחס אלינו ככה. קודם כל צריך לדעת לכבד את עצמי.
וכשאת מכבדת את עצמך, אחרים יכבדו אותך. ומספיק מבט שלך בעיניים, שאותו בן אדם שעומד מולך, הוא מבין שהוא לא יכול להשפיל אותך, והוא לא יכול לדבר אלייך איך שהוא רוצה. אבל אני מבינה שבתחילת הדרך, הביטחון קצת מעורער, ויש חוסר ביטחון, אני מבינה את זה. אבל וואלה, עד גבול מסוים חוסר ביטחון. אם אנחנו צריכות להתמודד מול לקוחות, אנחנו נדע לעשות את זה. אבל לא שמישהו יבוא עלינו, והם ישבו על הראש שלך, והוא גם ישפיל אותך, וגם הבנות ישפילו אותך, וכל זה נעשה גם מול לקוחות המכון. זה לא מקובל. באותו רגע, לקחת את התיק וללכת הביתה. אבוי לך אם תמשיכי שם עוד יום אחד. עכשיו, אם את שואלת את עצתי, מה אני חושבת ומה כדאי לעשות, או אם את מישהי אחרת שכרגע נכנס לסרטון, וזה באמת אחת הסיבות שאני לא עונה תמיד בפרטי, אם אני מקבלת כאלו שאלות שהן מאוד דומות אחת לשנייה, אז אני מעדיפה באמת להשקיע ולעשות סרטון כדי לגעת בכולם ולעזור להרבה, מאשר להתחיל לענות לכל אחת את אותו דבר. אז אם את באמת בתחילת הדרך ויש לך חוסר ביטחון ואת לא יודעת מה לעשות, אני אגיד לך מה אני עשיתי. גם אני באתי ממקום שלא היה לי, ופשוט לקחתי סוג של הלוואה. כשאני אומרת סוג של הלוואה, זה לא ממקום אחד. לקחתי מכמה מקומות, ועם זה התחלתי את הדרך שלי. אז אני לא עבדתי במספרה ולא במכון. אני עבדתי מהסלון בבית, אבל יש פה גם הוצאות, כי אין לי הכנסה. וזה סוג של הוצאה. אני משלמת את כל ההוצאות של הבית, ואני משלמת את כל שולחן העבודה שלי, ואין לי הכנסה. כי אני בתחילת הדרך יכולתי למכור את הקישוטים שלי בחינם, רק כדי שיבואו, הייתי נותנת את הקישוטים, ועשיתי עוד המון דברים שאני מספרת בסרטון. אולי אני אשים לכם איזשהו קישור כאן למעלה, למי שמעוניינת או למי שלא ראת את הסרטון הזה, כי אני מאמינה שהוא יחזק מאוד אתכן. ולכן לקחת עסק חדש, מה שאמרתי מקודם, זה מבחינתי תקחי את העסק הזה. אז אם גדול עלייך לקחת מכון בתחילת הדרך, גם אני לא חושבת שזה נכון בתחילת הדרך שאין הרבה לקוחות לקחת השקעה כזאת, אלא באמת לקחת פינה במספרה, לשלם סכום מינימלי. הסכום תמיד יהיה הרבה יותר קטן מאשר תקחי חנות לבד. סכום מינימלי, לקחת את הפינה שלך, את עצמאית, אף אחד לא יושב לך על הראש, אף אחד לא אומר לך, נו, בואי תעבדי עוד. הרי סך הכל שאחרי זה שהתקשרת ודיברתי עם ענת, הסיפרת שעשית את העבודה ב-40 דקות. ומה עוד סיפרת לענת שהוא אמר לך שעבודה כזאת של מילוי, של בנייה, צריכה לקחת 20 דקות. ואם את עושה לק ג'ל, אז זה צריך לקחת 10 דקות. מי שצופה כרגע בסרטון הזה, מזועזעת. אני מבטיחה לך. כל בונת ציפורניים מקצועית שכרגע נכנסה לסרטון הזה ושומעת את מה שהוא אמר לך, תקשיבו לי טוב, בבקשה בנות, תכתבו לה בתגובות, כי היא תצפה בסרטון הזה. הוא אמר לה שבניית ציפורניים היא צריכה לסיים ב-20 דקות, ולק ג'ל היא אמורה לסיים ב-10 דקות. מאמי, הוא רוצה את הכסף על הגב שלך. החצוף הזה רוצה לעשות את הכסף על הגב שלך וגם להשפיל אותך על הדרך. פשוט תלכי מחר לעבודה, תהפכי לו את השולחן ותעופי משם, פשוט תעופי. וואי, אם זה היה פה ברמת גן, נשבעת לך מחר, אני קובעת איתך שאת באה לפה ואני הולכת איתך למקום שלו. מרוב שאני בהלם שיש אנשים כאלו חוצפנים ונצלנים ומגעילים, פשוט מגעילים. אז מה שאני מציעה, אני צריכה ללשום, מה שאני בעצם מציעה זה באמת לקחת פינה קטנה במספרה ולהיות אדון לעצמך. אף אחד לא יצעק עלייך, אף אחד לא יבוא אלייך בטענות, אף אחד לא יגיד לך איפה הכסף, כי בעצם את נכנס למסע ומתן עם בעל המספרה וסיכמתם על סכום מסוים. אני יכולה להגיד לך שגם את יכולה לשלם 500 שקל בחודש, לאו דווקא 1,000 שקל בחודש. זה מאוד תלוי באזור מגורים, בעיר שאת מתגוררת בה. המחירים לא אותו דבר. אני ברמת גן, תל אביב, המחירים שם שונים לגמרי מרמת גן, מבנות שככה בסביבה ואני מדברת איתן. אז יש פתרונות לדבר הזה, את לא צריכה להיות במקום כזה. ואם זה מבחינתך לא מסתדר כלכלית, וגם את הכסף הזה את לא יכולה לתת, אז סבבה, תעשי איזשהו הסכם עם בעל המקום,
לגבי הציפיות שלו. פשוט תעשו תאום ציפיות. סבבה, את מקבלת את השכר שלך לפי שעה, אבל יש תאום ציפיות. אף אחד לא יושב לך על הראש, אף אחד לא מכתיב לך כמה זמן. עבודה צריכה להיות עבודה מושלמת, גם אם היא תיקח לך שעה וחצי. הוא לא בא וקובע לך. וואלה יופי, עכשיו אני אכנס לספר שעובד אצל בונת ציפורניים, והנה אני הדוגמה לכך. כי שתי חנויות לפני החנות הזאת שאני הייתי בה, היה לי חנות של שתי קומות, ולמעלה השגתי ספרית. היה לה את החלק שלה והיא עבדה אצלי. אני מעולם לא עליתי למעלה ואמרתי לה, תגידי כמה זמן לוקח לך לעשות גוונים? את כבר חצי יום עושה גוונים, מה הולך פה? יש פה לקוחות לפן, אני בחיים לא התערבתי בעבודה. מה זה הדבר הזה? שהוא יגיד לך כמה זמן לעבוד? לא, אין גבול, אין גבול לחוצפה. אז אם זה לא מסתדר, ללכת למקום אחר, למספרה אחרת, לשבת, לעשות סוג של מסע ומתן, ובאמת לעשות תיאום ציפיות, שיתאימו לך ויתאימו לו. רק אחרי שהכל חתום וגמור ומוגן על ידי הסכם, אז את יכולה ללכת לעבוד בלב שקט, בכיף שלך, להיכנס ולהתמודד עם החששות והביטחון שיש לך עם דברים אחרים שאת נתונה, שאת נמצאת בהם, אבל לא את הדברים האלו, כי זה לא צריך בכלל לגעת בך. דברים מהסוג הזה, אם אתן ממשיכות לעבוד במקומות כאלו מחוסר ברירה, אתם תמצאו את עצמכם תוך חודש, חודשיים ואפילו פחות פרשות מהתחום. פשוט תגידו לעצמכם, זה לא מתאים לי, זה פשוט לא מתאים לי, מה אני צריכה את זה? מספיק אני צריכה להתמודד עם הלקוחות, אני צריכה להתמודד גם איתו, ופשוט כל העסק הזה שהשקעתם בו זמן, לימודים, חומרים, ואתן יודעות כמה כסף השולחן הזה, לא חבל, לא חבל שמישהו ייגע לכם בצורה כזאת בנשמה ויגרום לכם לפרוש מהתחום. אני נלחמת פה בערוץ שאתם לא תפרשו מהתחום מבעיות תוך כדי עבודה, שאתם נתקלות עם לקוחות בתחילת הדרך, שזה נורמלי וזה בסדר. אז וואלה, עכשיו יש עוד בעיה, הספרים או בעלי מכונים, בעלות מכונים שמעסיקות את הבנות, אז נוספו לנו עוד בעיות נוסף לכל הצרות. אז לא, פה תמתחו את הקו האדום, אתם לא שם, ממש לא שם. לעשות תיאום ציפיות, אתן הולכות לעבוד במספרה במכון, לסכם את הכל מראש, שלא יקרה מצב שתגיעו למצב הזה. אני ממש מקווה שעזרתי, ממש מקווה שהועלתי. אני עושה את הסרטונים כאן בערוץ, כי אני באמת באמת רוצה לעזור. ויש הרבה סרטונים שאני עושה ואני פוסלת אותם, כי פתאום אני מסתכלת על הסרטון ואין לו ערך מוסף בעיניי. עשיתי כבר את העבודה הזאת, עשיתי כבר את הקישוט הזה, הסברתי כבר על הדבר הזה. הסרטון הזה אני חופרת מדי, יש כאלו שיש להם בעיות קשב וריכוז והם אומרות לי. אבל כל סרטון שאני עושה, אני באמת באמת רוצה לתרום, באמת אני רוצה לעזור. ההרגשה הזאת של לתת הרבה יותר כיפית מלקבל. וכשאני נתקלת במצבים קשים, בנות שיש להם אלרגיה מהגריל, שלא יודעות מה לעשות, מה לעשות, הם באמצע החיים בתחום ומה לעשות לפרוש, בנות שחוטפות צעקות ו-SMS'ים מלקוחות, בנות שחוטפות השפלות, בנות שהוציאו ים של כסף על לימודים ואף לקוחה לא חוזרת, והן יושבות עם שולחן עמוס בכסף, לא בחומרים. כל הבעיות האלו, בשביל זה רציתי שיהיה גם ערוץ. רציתי כל כך, כל כך באמת לתת ולעזור גם מבחינת הגרלות, לשחרר. אף אחד לא מת עם הכסף, אף אחד לא לוקח את הכסף לעולם הבא. וכמה שאתם תיתנו, בעצם אתם גם מזכות אותי, כי אני זוכה במצווה שמשמיים נותנים יותר ויותר שפע. לכן אני מאוד מקווה, באמת, לא בא לי לסיים את הסרטון, אבל כאילו יותר ממה שאמרתי, אין לי. המטרה שלי באמת לתת לך שכתבת לי, ולכן שכתבתם לי בחודשים האחרונים על בעיות כאלו ואחרות. ענת, הייתה איזה מישהי, אני לא אגיד את השם שלה, את זוכרת שהיא אמרה שהיא עבדה אצל מישהי במכון והלקוחה התעצבנה לעבודה שלה
והיא הבעלת המקום כאילו השפילה אותה וצעקה עליה והתקשרה אלייך בוכה היסטרית, כן, כן. שהיא רצתה לדבר איתי והיא לא ידעה מה לעשות, כן, אז, השפילה אותה ברמות מטורפות. אז הנה סיפורים כאלו ואחרים אני כל הזמן מקבלת, ולכן אני באמת משתדלת, בנות, לתת לכם את הכי כוח שיש. המקצוע שלנו לא פשוט, אבל הוא לא מסובך. צריך באמת את הזמן ואת הכוח, הכוח הנפשי שבא מבפנים. במיוחד אם אתם נמצאות במקום שאתן רעבות לפרנסה. אז דווקא מהמקום הזה, תאספו את עצמכם ותלחמו. אני באתי משם, אני לא באתי ממקום שהיה לי מזכורת של בעלי גבוהה, ויכולתי להרשות לעצמי ולהתפנק, והיום יש לקוחה ומחר אין לקוחה. דווקא באתי ממקום של רעב, שאין לי כסף בסוף החודש ומה אני עושה. אז דווקא מהמקום הזה, אם אתן נמצאות במקום הזה, שאתן זקוקות לכסף בסוף החודש, דווקא שזה ייתן לכם דרייב. יש הרבה מאוד פעמים שהייתי סותמת, שלא הייתי עונה חזרה, והייתי אומרת כמו שהן מנצלות אותי הלקוחות, גם אני הייתי מנצלת. ומה זה מנצלות כאילו? לא מנצלות ברמה כזאת לעשות עליי, לא יודעת אפילו איך להגדיר את זה, אלא, אתם יודעות, נגיד נשברה ציפורן ולא באה לה לשלם 10 שקלים, לא יודעת איך קמתי בבוקר, היא נשברה. או שהיא הלכה שפשפת הבית, לא יודעת מה, ונשברו לה 2 ציפורניים, והיא באה אליי רק אחרי שבועיים. כל מיני כאלו שאני ידעתי שיש דברים שלא קשורים ספציפית לעבודה שלי. והייתי סותמת, כי אמרתי, אוקיי, כמו שהיא מנצלת אותי, גם אני מנצלת אותה, אני מתאמנת עליה עוד יד ועוד יד ועוד יד. ואת, מי שכתבת לי את זה, את לא מבינה איך פתאום יום אחד, תחזור אלייך הלקוחה, ולא יהיה לה התרוממויות, לא יהיה לה שבירות, לא יהיה לה שום דבר. ובאותו רגע שלי זה קרה, היה לי צמרמורת פה. והילה, אמא צופה בסרטון, אז הלקוחה הזאת שחזרה אליי, זאת הייתה אמא שלך, זיכרונה לברכה, כשהיא חזרה אליי עם הפרנץ' הלבן, ואיזה 2 ציורים שציירתי לה פה, והסילר, בזמנו השתמשנו עם סילר, הוא היה שקוף, האקריל היה שקוף, אני לא האמנתי שזה שלי, זה קרה אחרי כמה חודשים. מי שמספרת לכם אחרי 3 חודשים, חצי שנה שהיא תותחית בתחום, לי קשה להאמין, אני מאוד מצטערת, צריך זמן, פרקטיקה, מיומנות, להגיע באמת לתוצאות מושלמות, תוצאות טובות. ולכן כשזה קרה לי, ידעתי שאני כבר על המסלול, ומשם פרצתי כבר יותר, וככה זה יקרה לך, וככה זה יקרה לך שאת צופה בי, שלא כתבתי את ההודעה הזאת, ואת נמצאת במצב כזה. אני בטוחה שהכל יהיה בסדר. אתם פשוט צריכות להאמין בעצמכם קצת יותר, ולא לתת לאף אחד בעולם לדבר אליכם כמו שהם מדברים אליכם, ובטח לא להשפיל אתכם. אז זהו, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון והועלתי ותרמתי לכם גם בסרטון הזה, ונתראה בסרטונים הבאים. לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי, זה אומר שאני בדיוק, בדיוק באה מהכיסא הזה של אין לי. הבן שלי. תראי לי ארי כפרה. הלו. חיים שלי, מה העניינים? בסדר. איך אתה מתקשר אליי באמצע היום? הכל בסדר? כן, אנחנו עכשיו ביום סדר. כן. ואתה איזה יפה אתה נראה, שמתי את התמונה שלך. איך המזג אוויר, אתה בסדר? מאמי, תשים קרם הגנה שאתה לא תשרף. בסדר? ומה עם היתושים בערב? אתה שם? תשים גם סאנו. וגם תשתה הרבה מים שלא תתייבש לי שם. די, הפולניה. אתה בסדר חיים שלי? אכלת? כן, עכשיו זה היה חיים שלי, איך אני מתגעגעת אליך. איזה כיף לשמוע אותך. איך זה עם ה-F16 שאתה יורה? M16. נו, F16, אתה מבין מה אמא אומרת. לא יודעת למה יוצא לי לקרוא לרובה F16. מה? תסגור את השק שינה עד הסוף שלא ייכנס נחש. ליאור היא בסדר,
ותסדר לך למטה שהשטח יהיה חלק ולא יהיה אבנים, שלא יהיה לך כאבי גב בבוקר. חיים שלי. מה? בסדר, בסדר, כפרה עליך, בסדר. שם ישמור עליך, חיים שלי, אוהבת אותך. יאללה, ביי. ביי. תראי אותו, כפרה עליו.